של אמריקה הלטינית. זהו, עד כאן גלובלי להערב, אנחנו נשוב עם מוסף חדש בשבוע הבא. אנחנו חוזרים לכאן עם אורח נדיר שהופיע מול חופי אשקלון, צב ים גילדי ענק במשקל של כמעט טונה נצפה אתמול שוחה להנאתו ולהנאת הפקחים הנרגשים שהצליחו גם לתעד אותו. צב הים הגילדי נפוץ בכלל באוקיינוס האטלנטי, והוא המין היחיד במשפחת הצבים שאין לו שריון. איציק זוארץ עם התיעוד. את הרגע הזה פקחי הים של רשות הטבע והגנים לא ישכחו, לפחות לא בקרוב. במהלך הפלגת סיור שגרתית מול חופי אשקלון הם נתקלו באורח נדיר ובלתי שגרתי שהגיע לים התיכון. אביתר זיהה את הצב, הוא שבר את ההגה ואמר לי שהוא מזהה צב, וחשבתי שזה עוד צב חום או ירוק. אבל לא חום ולא ירוק. כשהכניסו הפקחים את המצלמה למים, התגלה מראה יוצא הדופן. צב ים גילדי ענק, שמשקלו מגיע למאות קילוגרמים, 2 מטר אורכו, ונפוץ בעיקר באוקיינוס האטלנטי. זה צב שהוא לא מקנן פה, הצב הזה, בחופי ישראל. הוא מבלה את רוב הזמן שלו בים עמוק, הוא מגיע מהאוקיינוס האטלנטי. הוא הגיע אלינו כנראה לביקור, שמע על ישראל ובא לבקר. ועד כמה זה נדיר, מאז החלו לתעד את הצבים בחופי ישראל לפני כ-70 שנה, נצפו צבים גילדיים 33 פעמים בלבד, וברוב הפעמים כשהם נפלטים לחוף כבר מתים. בסרטון לא כל כך אפשר להבין את הקנה מידה, אבל זה צב שהוא היה באמת בגודל של מכונית קטנה, זה משהו ענק. התצפית הזאת היא תצפית מאוד מיוחדת, גם לראות חיה כזאת נדירה, יפה יפייה, שוחה בים, גם לראות שהם מסתובבים אצלנו באזור, גם טוב שאנחנו עושים שמירת טבע ואפשר לעשות שמירת טבע, כי יש על מה לשמור ויש חוויות ששוות את זה. הצב הגילדי, אחד הזוחלים הימיים הגדולים ביותר, הוא היחיד בעולם בלי שריון, זהו למעשה גופו. הפקחים הצליחו לתעד אותו למשך כמה שניות, ואז צלל ונעלם במעמקים, לא לפני שטרף מדוזה. אבל המזון הזה הוא גם נקודת התורפה. מרבית מקרי המוות היו מאכילת שקית ניילון שהצבים חשבו בטעות למדוזה. ברשות הטבע והגנים מדגישים את החשיבות בשמירה על הניקיון בים, כדי שנוכל לקבל עוד ביקורים מרגשים, כמו שראינו כאן אתמול, מול חופי אשקלון. טוב, נחזור קצת למציאות שלנו כאן. גם במערכת הבחירות הזאת מתמודדים בשמאל הציוני מפלגות מרכז חדשות ונוצצות ששואבות ממנו קולות. אורי לוי ליווה את